שלום, כאן חנוך מסול, לימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד אונליין דרך האינטרנט, אחד על אחד בהדרכה פרטית ואישית. היום אני בעצם רוצה להראות לכם כמה אפקטים על תמונות, איך אני חותך את כולם ועושה מזה איזשהי אפקט חמוד. אז בואו נתחיל. אני עושה כאן איזשהו ריבוע בחירה על התמונה הזאת. לאחר מכן אני מפעיל עליה מסכה. ואת המסכה הזאת בעצם אני גורר עם Alt על כל יתר התמונות. Alt, Alt, Alt בגרירה. כלומר יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 תמונות. אני יכול אפילו לזרוק תמונה אחת לפח, לא צריך אותה. עכשיו את כל התמונות האלה בעצם אני לוקח ומדביק אותן ממש אחת ביחס לשנייה. עושים את זה פה, וזה גם כן לכאן, וזה גם כן לפה. אז כולם פה נדבקו לי פלוס מינוס אחת ביחס לשנייה. את כל התמונות האלה בעצם אני רוצה להפוך לשכבה אחת, כדי שאני אוכל לבצע איזושהי טרנספורמציה. אני עומד על התמונה הראשונה, Shift לתמונה האחרונה, ופה בחלון ה-Layers יש לכם כאן אופציה ל-Merge Layer. מה הוא יעשה לי? יאחד את כולם לשכבה אחת. עכשיו יהיה לי יותר נוח לעבוד עם זה. אני עושה לזה Ctrl-T, ועם Shift אני מקטין את התמונה בפרופורציות. שם את זה פה. לאחר מכן לוחץ על Enter. פה אני בעצם משכפל את התמונה, יש כמה אופציות לשכפל את התמונה למקומה, אני עושה את זה בשיטה של המתחילים, אקח את הלר ויגרור אותו על יצירת שכבה חדשה. פה אני אקח את התמונות שיצרתי ואני יורד אותן כלפי מטה. בשלב הזה מה שאני הולך לעשות, אני הולך לעשות עכשיו עוד כמה דוגמאות, בוא נעשה לכם אפילו עוד דוגמה אחת לפה. את זה אני לוקח ואני אומר לו כאן Edit, Transform, וכאן אני אומר לו ורטיקל. מה שהוא יוצר לי כאן זה אפקט של מראה. את האפקט הזה אני אבוא לחלון האופסיטי שלי פה ב-Layers, ואני אבוא ויוריד לו קצת את האטימות. מה שבעצם קרה לנו כאן, רואים את האפקט שלו, את השקיפות שלו. למה בעצם שכפלתי את זה? כי את זה אני בעצם רוצה ליצור גם זווית וגם שכפול עם אותה פקודה בדיוק, אבל אני אלך ונגיד לו כאן Edit, Transform, ולא ורטיקלית, אלא הוריזנטלית. פה אני בא לשכבה הזאת שוב פעם, עוד פעם Edit, Transform, ונגיד לו כאן Distort. בשלב הזה אני לא רואה מה שקורה בצד שמאל, אז אני אבצע Ctrl מינוס כדי להתרחק קצת, ועם העכבר שלי אני פשוט אקח את זה וישים את זה פה. שיהיה ממש במקביל עם זווית, וישר כמובן ב-Enter, קוטרול 0, אפשר אפילו איזושהי נקישה אחת לפה, וגם כן את האזור הזה אני אבוא ויבצע לו כאן opacity, אטימות קלה לאזור הזה, 10-21. אפשר לעשות את זה במקביל לשם, או שאפשר פשוט לקחת את השכבה הזאת ולעשות לה כאן איזשהו שכפול. בואו נשכפל אותו על עצמו ונגיד לו כאן edit, transform, ונעשה לו עכשיו את ה-horizontal שלו, ואת זה אני אקח נגיד ושים את זה פה. עד כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, לימודים אונליין בהדרכה פרטית מהבית אישית אחד על אחד. תוכלו לבקר אותנו באתר, יש מיליון טיפים, סרטונים, הדרכות, כל מיני קיצורי דרך בפוטושופ, אילוסטרטורים, דיזיין ובניית אתרים. שלכם המשך שבוע טוב, תודה רבה שהקדשתם מזמנכם לסרטון שלי. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד סטודנטים אונליין אחד על אחד. מה שאני הולך ללמד אתכם היום זה לקחת תמונה, להכניס אותה לתוך לב חמוד מדהים ולהשליך את זה על כל התמונות. אז יש לזה מספר שיטות, אני אלמד אתכם את שני השיטות. השיטה הראשונה זה לבוא לשייפים ולבחור לי איזשהו לב. יש לכם פה אינספור אפקטים, יש לכם גם פה כל מיני שייפים שאתם יכולים לדלות או להוריד מהאינטרנט, ואני אבצע איזשהו לב חמוד, קטן, ממש לא משנה הצבע, כי גם ככה אנחנו צריכים רק את התוכן של התמונה. אני בא פה לשייפ ואני לוחץ לו קוטרול ומקליק, ואז אני מקבל את הבחירה שלו. ובעצם פה התפקיד של השייפ הסתיים. אני לוקח את השייפ הזה וזורק אותו לפח כי אני לא צריך אותו יותר.
שלא יפריע לנו לדברים אחרים אחרי זה. לאחר מכן אני בעצם מבצע פה פקודת מאסק, ואת המאסק הזה, הצורה של הלב, אני משכפל כל התמונות. מה שקורה, הוא העביר לי את זה פשוט לכולם. את התמונה הזאת אני לא צריך. עכשיו מה נשאר לי? פשוט להזיז אותם, ואני יכול לראות בעצם מה שקרה לי כאן. ופה אני יכול להוסיף להם איזשהו אפקטים חמודים, לדוגמה הצללה, קו קונטור. בואו נעשה את זה על תמונה אחת, ואז אתם תראו איך זה בעצם עובר על כולם. באתי לראשונה, בואו ניתן איזשהו דרופ שדו קטן, ניתן טיפה לא יותר מדי, צל שאפקט שלא צריכים למשוך איתו כי אז יהיה מגושם, ממש בקטנה. אפשר לראות גם את הגודל, אם אני עושה את זה ככה בקושי יראו אותו, זה ממש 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 בקטנה. ואני אומר לו כאן סטרוק, אם אתם רוצים אתם יכולים לשדרג את זה גם באיזשהו סטרוק חמוד. אפשר גם להחליף לו כאן את הצבע, בואו נחליף אותו לאדום. ואני אומר לו כאן אוקיי, אז אנחנו בעצם רואים את האפקט שנוצר לי על התמונה, שזה בעצם גם סטרוק וגם הצללה. את אותם אפקטים מה שיצרתי פה, אני הולך להשליך על כולם, אני אלך למוב שלא יהיה לנו בעיות כאן, אפקט, עומדים על האפקט פה, ועם אלט אני פשוט משליך את זה על כולם. מאוד מאוד פשוט, אני לוחץ Alt במקלדת שלי, פה אין צורך, אני אבוא לכאן, Alt על המקלדת ועל התמונה. זהו, עד כאן חנוך מסול עיצוב גרפי ללימודים אונליין, לימודים אחד על אחד בהדרכה פרטית ואישית לפי הקצב שלכם. שלכם המשך יום טוב, תודה רבה שהקדשתם לי מזמנכם לצפות בסרטון, להתראות, ביי ביי.